הסליל אוהב לקחת את הזמן. הוא יגרום לנורה שלו להיות איטית יותר, נכון? טאו, אני מזכיר לכם, שווה L חלקי R, נכון? L גדול, זמן יותר ארוך, יותר לאט. בואו נראה את זה. אני מדליק את הדבר הזה. ראיתם? עוד פעם, פוקוס, יש את הנורה הזאת, נורה הזאת. מי נדלקת קודם? יש לה השראות יותר קטנה. זאת נדלקה קודם או זאת? זאת. זאת נדלקה קודם, כלומר, האל שלה יותר גדול. אוקיי? אז, א', האל שלה, שלה יותר, זאת שנדלקה אחרי יותר זמן, האל שלה יותר גדול. בואו נעשה את זה פה. אני אומר הפוך, אני מצביע נכון. אוקיי, שוב, בוא נעשה זה, בוא נגיד את זה שוב. בוא נעשה זה יותר ברור, אוקיי? בוא נעשה, ניתן לזה מספר, זה יהיה 60, זה יהיה משהו יותר קטן, למשל 2, סתם, אוקיי? אז מצאו, הנה א', מצאו מהו טאו. אז טאו 1 למה שווה? טאו 1 שווה ל-L1 חלקי R1. למה זה שווה? ל-2 חלקי, מה ההתנגדות? לא אמרתי לכם, ההתנגדות תהיה 10 נגיד. R1 שווה R2 שווה 10. בסדר? אז 2 חלקי 10 שווה 0.2. טאו 2, אני מתחיל מפה, שווה L2 חלקי R2. מתי אני אגיע ל-68% מהתופעה הסופית? מתי זה יקרה? מתי יהיה בי הכי הרבה אור? מתי אני אקבל את כל המתח מהסוללה? סליל מעכב אותי. זה הרעיון. למה זה שווה? זה שווה ל-60... חלקי 10, כלומר 6. רואים את ההבדל? הטאו לוקח יותר זמן, אוקיי? צייר, אני חושב שבגרף זה יהיה יותר ברור, אוקיי? ב', כי אני רואה פה פרצופים. צייר, איך ייראה הזרם בנורות, אוקיי? אתם יודעים שאור הוא פרופורציונלי אור, יהיה פרופורציונלי לזרם, יהיה פרופורציונלי להספק יותר נכון. להספק שזה I בריבוע R, נכון? צריך לתת פה אנרגיה, צריך לתת פה וט, אוקיי? מנורה דרך אגב, זה בערך החום שבן אדם מייצר, 100 וט. כל אחד מכם פה יושב ומחמם את המקום הזה ב-100 וט, אוקיי? בגלל זה צריך מזגן, כן? עכשיו, סמיכת חימום זה 50 וט, אוקיי? הסמיכות האלה שחמם חשמל, מתאינים אותם, אז עדיף לישון עם מישהו מאשר עם זה, עם, כן. עם מנורה, או סמיכה, בסדר. פשוט אנחנו לא חמים כל כך, כי זה מפולג עלינו, אנחנו שטח גדול. מנורה היא מאוד קטנה, ואתה נוגע והיא חמה, כי זה שטח יותר קטן, בסדר? אז איך זה ייראה? אז בואו נצייר גרף של זרם, אוקיי? זה הזרם המקסימלי, כלומר, V חלקי R, אוקיי? כל מנורה מקבלת מתח V, אוקיי? ובסוף יזרום בזרם V חלקי ה-R שלה. ה-R שלנו שווה, אז זה אותו זרם, בסדר? עכשיו, אם זה ציר הזמן, אוקיי, בואו נצייר את 63%, 63% זה חצי, אז 63% זה כאן, אוקיי? מתי אני אפגע ב-63%? אני יודע שמנורה 1, אוקיי, עושה את זה מאוד מהר, 0.2 שניות, פחות משנייה. זאת אומרת שהיא, בום, כבר הגיעה לפה. זה טאו, אוקיי, 1. כלומר, כאן היא כבר מגיעה, והיא מהר מאוד הופכת לזה. מה יקרה עם הנורה מספר 2? היא לוקחת את הזמן, יש לה סליל, נותן בראש, ייקח לה 6 שניות. פה. טאו 2, 6 שניות. זאת אומרת, היא תעלה, 63% מהאירוע הסופי. תעלה, ואופה, תגיע לזרם הזה. האם זה יותר ברור מה קרה פה, מה ראינו בעיניים שלנו עכשיו? זו האינטואיציה. לא, תסתכל, כאן, תראה מה עשיתי. דבר ראשון אמרנו שתמיד אם יש לך מעגל סגור, יצרת איזשהו סליל. סליל גרוע, סליל טוב, יצרת סליל. עכשיו כאן, יש פה השחור הזה, זה סליל מאוד מאוד דחוס. יש לו סליל מאוד מאוד גדול. מאוד רציתי לעשות את הניסוי הזה עם סליל כזה. פחות התאפשר לי, ואז היינו מחכים עד שיהיה אור. כי הסליל היה מאוד חזק, היה טאו ענק. הבנת? אבל יש לי הדגמה עם סליל קטן. בסדר? משהו אחרון שאני רוצה שתזכרו, זה העניין הזה של איך נראה סליל אחרי הרבה זמן. סליל אחרי הרבה זמן הוא
חוט, נכון? הוא אפילו לא נגד, כי אנחנו מתייחסים פה לסליל אידיאלי, נכון? אז הוא פשוט חוט, וקבל הוא נתק, נכון? אז אם במבחן יש לכם מלא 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 קבלים, סלילים, משהו מפחיד, אלוהים אדירים, אבל אמרו לכם, זה באינסוף זמן, זה אחרי הרבה זמן, תגידו רגע, כל הקבלים הם נתק, למחוק אותם, צייר את זה יותר פשוט, כל הסלילים זה חוט, בום, קיבלתם בעיה חדשה הרבה יותר פשוטה, בסדר? תזכרו את הדבר הזה. כן. עוד פעם? נתק זה הדבר הזה. יש פה חוט, נגיד, יש פה חוט. חבר'ה, הוא שאל שאלה טובה, אוקיי? אם נגיד פה יש מעגל, פה יש מעגל, ופה ביניהם יש קבל, אוקיי? אני אומר לך, באינסוף זמן זה נתק. הקבל לא קיים. נתק, החוט הזה הוא לא מתחבר לכלום, אין לו משמעות. גם הכדור הזה עכשיו מחובר אליך, עם אוויר. נכון? פשוט אתה צריך שיהיה פה שדה מספיק חזק כדי להתגבר להתנגדות שהוא יגיע אליך. שאליזה הייתה פה והחזיקה את זה קרוב, אוקיי? היא הקטינה את הנגד, היא הקטינה את אל. אל קטן, אל קטן, אל קטן, בום! אור, אוקיי? כי כבר היה אפשר להזרים זרם דרך הנגד הזה. אז אני אומר שפה נוצר נתק. הם לא יכולים להעביר זרם, אז לחוט הזה אין משמעות, לחוט הזה אין משמעות, לחוט הזה אין משמעות, אין פה כלום. פשוט תמחק את החוט הזה. תמחק את החוט עד הצומת. חבר'ה, המטרה שלי בקורס, אוקיי, אני עובר לדברים לפני סיום, אוקיי? המטרה שלי בקורס הייתה לא לעשות איתכם את הקורס, אלא לגרום לכם לחוות אותו, לראות את החשמל, להרגיש את השדה המגנטי, לראות את הניסויים, להבין איפה זה ביום-יום. ואני חייב לציין שהשינוי שעשינו, הקורס הזה, אני בטוח שכל אחד מכם מרגיש את זה, זה לא היה קורס סטנדרטי בטכניון. אנחנו באמת הובלנו משהו אחר, והדבר הזה קרה בעיקר בגלל שיתוף הפעולה שהיה לי איתכם, אוקיי? כולנו רצינו לקחת את הקורס הזה. החלטתי לציין כמה שבלטו בנתינה שלהם. הוא לא כאן היום, אבל אור נחום מאוד מאוד עזר לי גם לתקשר איתכם, גם להבין מה היה בהרצאות, גם לתאם דברים ולהבין מה נכון, לעזור בהסרטה של הקורס. באמת, המון תרומה, יש עוד המון אנשים שרצו להישאר בעילום שם. תודה רבה לכם. תודה רבה לרוני שאפילו ברגע זה מצלם. תודה לליאל וגולן שלקחו סיכומים, את הסיכומים שלהם וחלקו איתכם במודל. ויש עוד מלא אנשים ש... גם אנשים שעשו את החימומון, חבר'ה. אני לפני כל שיעור לא ידעתי מה אתם יודעים, מה אתם לא, אוקיי? שמי שעשה את החימומון הוא נתן לי פידבק. זה ממש ממש עזר. וגם אנשים שסתם שאלו אותי, רון, אתה צריך עזרה בלקחת את זה, אתה צריך בלי שביקשתי? מה זה תודה לכם? מה זה עזרתם? אנשים לא מביאים את ההדגמות האלה כי זה קאדר. אבל אני חושב שזה קאדר שכל כך שווה את זה וכל כך חשוב להבנה. אני כבר, אם אני אתרגל סמסטר הבא, אני עוד לא יודע בעצמי את התשובות, תלוי בסקר ותלוי בהרבה דברים, בפוליטיקה, אבל אם אני אתרגל סמסטר הבא, אני כבר מחפש את הצוות שלי. אז דברו עם חברים שלכם, תגידו להם לשלוח לי מייל, וביחד נקים צוות שוב, ונעשה את הקורס הזה אפילו עוד יותר טוב, בסדר? אני רוצה לעבור לכמה טיפים למבחן שאני ממליץ לכם. אז דבר ראשון, חבר'ה, אם יש תרגולים שפספסתם, אז להשלים אותם, לשים על הילוך מהיר, לסגור את הפינה הזאת, ואני אומר לכם, חבר'ה, יש כל מיני דברים של קטע דלת, קטע א' שפתאום מגיע זה, תעברו שלי על הסרטונים, תראו שראיתם את הכל, רוצו על זה הילוך מהיר, יש לכם בפלייליסט את, כל הדברים שעשינו בקורס, בנוסף, יש לכם סרטים שאספתי לכם מכל יוטיוב, אוקיי? לפני כל שבוע חיפשתי סרטונים, אוקיי? למדתי בעצמי את החומר ביחד איתכם. כל סרטון שראיתי שהיה טוב, שמתי באיזה תיקייה, אתם יכולים לראות אותו. יש שם גם סרטון של שעה וחצי של ה-BBC על ההיסטוריה של החשמל. כל הסיפורים שעשיתי לכם, כל הרומנים שהיו שם, זה משם. אז אתם יכולים צהריים, שבת, זה, פה ושם. אתם יכולים סתם לראות דברים. אני מציע לכם להיות פריק של הדבר לפני המבחן, ובאמת לראות דברים ולהשאיר את הידע, זה כיף, זה מגניב. אתם יודעים דברים שאנשים לא יודעים. אתם יודעים על קשת, אתם יודעים על ברקים, אתם... בעיניי זה מקסים. אם יש נושא שאתם לא בטוחים בו, אתם יכולים לעשות חיפוש ולמצוא אותו מיד בתוך הערוץ שלנו. זה ערוץ שלנו כי זה ביחד עשינו אותו, ביחד בנינו אותו. איך לחלק את הזמן? יש לכם מתוגת הזמן לפני המבחן. אני יודע שאתם בסמסטר ראשון, ואתם עוד מנסים להבין מה האסטרטגיה הכי נכונה. אז מה אני מציע? אני מציע 15% תיאוריה, 85% פרקטיקה, אוקיי? 15% תיאוריה זה הרצאות וסיכומים עם דגש, אני מעדיף. תעברו על סיכומים, אין זמן, אוקיי? אני אמרתי לכם תחילת הסמסטר לעשות מין סיכום כזה כל שבוע, כדי שעליו תעברו, כן? מי שעשה הרוויח, מי שלא עשה, לא נורא, למד הסמסטר הבא. פרקטיקה, התרגולים,
התרגולים זה מבחנים, התרגולים זה מבחנים עם פתרון מלא, אוקיי? אני ממליץ לעשות אותם, יותר אני ממליץ לעשות מבחנים, אוקיי? זה יותר דגש, מה שעשינו בתרגולים לא בהכרח היה אמור להכין אתכם למבחן, הוא היה אמור ללמד אתכם, בסדר? מה שיכין אתכם למבחן זה לעשות את המבחן, כן? זה כמו שאומרים פסיכומטרי, פסיכומטרי בודק הכי טוב כמה אתה טוב בפסיכומטרי, כן? אז אותו עיקרון פה, מבחן לבדוק הכי טוב כמה אתם טובים בלעשות מבחן. גודל הזיכרון כאורך העיפרון. לי יש שיטה שנקראת שיטת 100 הערות. יש לי מחברת קטנה, וכל מה שאני פותר מבחן עובר על משהו, ואני רואה שפאק, טעיתי פה, נכשלתי פה, בגלל שלא ידעתי את הדבר הזה, בגלל שלא ראיתי את זה, רושם לי את זה בהערה קטנה במחברת. לפני שאני הולך לישון, אני קורא מהסוף, מהכי חדש, להכי ישן את כל ההערות, ויש לי חוק שאם עשיתי 100 הערות, סביר להניח שאני אקבל מעל 90. אז קחו לכם מחברת קטנה שתהיה איתכם תמיד צמוד, ותרשמו את ההערות כאן, וואי, שכחתי את ההגדרה של טאו. כאן, לא ידעתי, לא היה לי את זה בנוסחון, אני אוסיף. כל הדברים שאתם צריכים, תעברו על זה, זה אש. אין סכין מתחדדת אלא בירי חברתה. חבר'ה, הפייסבוק, הקבוצת פייסבוק, צריך להיות הדבר הכי חם בשבוע של המבחן. כל שאלה שאתם לא יודעים, אתם מעלים לשם, ואתם מחכים שכמו כלבים רעבים, מישהו יפרק לכם אותה. זה יעזור לכם, זה יעזור לכם, זה ישפר את החברים שלכם, ואז שאתם תתקעו, הם יוכלו לעזור לכם. חבר'ה, תעופו על זה, אוקיי? אני ממש אשמח שהקבוצה תהיה פעילה. מה זה מזל? זה למדתי בסטארט-אפים. אין דבר כזה מזל, אלא אם כן אתה מגדיר מזל כמוכנות כפול הזדמנות. ב-15 לשביעי יש לכם מבחן, אוקיי? יש לכם, מה? כן, זה וקטור הזדמנות וזה וקטור מוכנות. ב-15 לשביעי יש לכם הזדמנות להוכיח את עצמכם, בסדר? הזדמנות טובה או לא טובה? פקטור. מוכנות תלוי בכם. תנו הכי הרבה מוכנות שאתם יכולים, ואיזה מזל היה לי בבחינה. אחי, באת מוכן, אין מזל, כאילו, בסדר? חברים, רציתי להגיד לכם תודה, תודה רבה. ממש נהניתי בקורס, למדתי המון, שנייה לפני סיום, שנייה. תמיד תחפשו את הקשת, אוקיי? תזכרו מה שלמדנו, והקורס הזה הוא המשך, עוד הדגמה האחרונה, חבר'ה, שנייה, אוקיי? הקורס הזה הוא המשך לקורסים הבאים שלכם, בסדר? יש במכונות קורס המשך, מכטרוניקה, באווירונאוטיקה יש מבוא להנדסת חשמל, בחומרים יש, בביו-רפואה יש מעגלים. תשקיעו במבחן כדי שיעזור לכם בקורסים אחר כך. ואתם יודעים שזה לא נגמר עד שהגברת השמנה שרה, אז הכנתי לכם איזשהו קטע, אוקיי? זה פה. אני מסדר את התדר, אני משנה את הטנשן. אתם יודעים לגמרי איך גיטרה עובדת, דיברנו על זה. אני משנה עם מפתחות את הטנשן. לא דיברנו על זה, אבל יש גם תלות בטמפרטורה. אז גיטרה יוצאת כל הזמן מכיוון בגלל הדברים האלה.